מבין. לא, לא באמת. לא? לנו ברכה והצלחה, שמחה וישועה, את הנשמה הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. ברוך השם, יש לנו שמחה גדולה להיות פה בישיבה בתל אביב, שוב הישראל בתל אביב, שזה מקום של תורה, מקום של חסד, מקום של מעשים טובים, מקום של יראת שמיים, מקום שמחדירים אהבת השם ויראת שמיים בתוך כל החושך והאפלה, מאירים ומרימים את הלפית של התורה הקדושה, בדרך השם, בעבודת השם, בתורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לצדיקים הגדולים שמוסרים נפש, רבי ניר, רוני הצדיק, אלמוג הצדיק, הקדוש ברוך הוא ייתן להם הצלחה וברכה. אמן. הקדוש ברוך הוא יושיע אתכם. אמן. וכל האנשים המיוחדים והצדיקים שמוסרים נפש כל השנה לישיבה, שמסרתם נפש בשנה הזו, עם כל הדברים הקשים שעברנו, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, מטיב השם לטובים, ויהיה בעזרת השם ישועה ושמחה והצלחה מרובה. חשבנו היום, מה נדבר פה? איזה דבר תורה נאמר בבית מדרש בתל אביב? מה נאמר? הרי זה מקום שצריך לומר בו דברים מיוחדים. הבית מדרש פה קטן בלב כל האפלה, שמאיר אור גדול עם אנשים מיוחדים, העדית שבעדית של האנשים עם הנשמות המרוממות והמיוחדות. על מה נדבר פה? מה נאמר פה? אז אולי חשבנו לבאר ולומר ולדבר בעניין שבת קודש. שבת קודש היא מעין כל הברכות. כל הברכות של כל השנה כולה, של כל השבוע כולו, הכל יונק משבת קודש. וידוע מה שהסבא הקדוש שלנו רבי מאיר אבו חציר היה אומר, ששבת קודש זה כמו תמצית, וכל השבוע זה המים. איך שמסדרים את התמצית ביום שישי ושבת, זה מה שקורה כל השבוע כולו. אם האדם בשבת בקדושה גדולה, זה משפיע לכל השבוע. אם האדם בשבת בכעסים, חס ושלום, כל השבוע הוא בכעסים. אם האדם בשבת ברוממות הנפש, כל השבוע הוא ברוממות הנפש. מה שקורה בשבת זה השפעה לכל השבוע כולו. אם בשבת יש שלום בית בבית, כל השבוע כולו יש שלום בית. אם בשבת יש חס ושלום מחלוקת בבית,
כל השבוע חס ושלום הולך בצורה לא טובה. שבת היא מעין כל הברכות, כל הברכות, כל היניקה של כל השבוע כולו, זה שבת קודש. ומה מיוחד בשבת? מה הדבר המיוחד בשבת? יש מדרש, המדרש אומר כך. אמר רבי שמעון בר יוחאי, מתי שהקדוש ברוך הוא ברא, נתן לבני ישראל את התורה הקדושה, כמה דקות לפני נתינת התורה, כמה דקות לפני שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעם ישראל, באה שבת קודש להקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, בראת בעולם הרבה דברים. לכל דבר יש בן זוג. העולם בנוי, זכר ונקבה, זכר ונקבה בכל דבר. כל דבר בעולם יש לו בן זוג. אמרה שבת קודש להקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי בן זוג, אין לי זיווג, אין לי בן זוג, תרחם עליי. חיכיתי כבר 2000 וכמה שנים מבריאת העולם עד היום, אין לי בן זוג. אני רוצה בן זוג, תן לי בן זוג. אמר הקדוש ברוך הוא, אומר את הגמרא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אמר הקדוש ברוך הוא לשבת, עם ישראל זה הבן זוג שלכם. עם ישראל זה הזיווג של שבת קודש. זיווג, הקדוש ברוך הוא, כמו שעושים שידוך, הקדוש ברוך הוא זיווג זיווגים. עם ישראל זה החתן, שבת קודש זה הקלה. לכן אנחנו אומרים בשבת קודש לך דודי לקראת קלה. אנחנו יוצאים לקבל את הקלה. אדם צריך ביום שישי לפני שבת להתלבש בגדים מיוחדים, כמו אדם שהולך לחתונה ויוצא לקראת הקלה ומשמח את הקלה ומתנהג עם הקלה בהגינות ובטוב. ככה יהודי צריך בערב שבת קודש, הוא החתן, לקבל את הקלה. הקדוש ברוך הוא עשה זיווג לפני מתן תורה. לפני שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה, כמה רגעים לפני מתן תורה, הקדוש ברוך הוא עשה שידוך. מה השידוך שהקדוש ברוך הוא עשה? עם ישראל ושבת קודש. זה הזיווג שהקדוש ברוך הוא עשה. עם ישראל ושבת קודש נהיו זיווג. ולכן חשבנו לדקדק ולומר בפרשת השבוע. פרשת השבוע, פרשת יתרו. מתן תורה, הקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל את התורה הקדושה. ומה אנחנו רואים בפרשת יתרו? הדיברה הרביעית, הדיברה הראשונה, אנוכי השם אלוקיך. הדיברה הרביעית בעשרת הדיברות זה זכור את יום השבת לקדשו. חשבנו להקשות היום קושייה פשוטה אבל קשה ביותר. למה כל עשרת הדיברות? הקדוש ברוך הוא מצווה, אנוכי השם אלוקיך, לא תגנוב, לא תרצח, לא תנף, ציוויים. ובעניין של שבת קודש, הקדוש ברוך הוא אומר זכור, זכור את יום השבת לקדשו. מה זה זכור? הרי הלשון לא צריך להיות זכור, צריך להיות לשון אחר. צריך לומר, תשמרו את השבת, תקיימו את השבת. מה זה זכור? מה הפירוש של המילה זכור את יום השבת לקדשו? למה בעשרת הדיברות, שזה היסוד שלנו, אנחנו מחזיקים את התורה, לוחות הברית, הלוחות שמשה עלה לשמיים, מה כתוב שם זכור את יום השבת לקדשו? למה זכור? צריך לומר, תשמור את השבת, תקיים את השבת. לא יודע איזה מילה, לא יודע, לא עולה בדעתנו איזה מילה, לתת את שמה צריך להיות כתוב על שמירת שבת בדיברה הרביעית. אבל למה הדיברה הרביעית זה זכור מלשון זכור? יש לנו זכור, זכור את השעשה לך המלאק. אבל פה זה על שבת קודש, זה על דבר חיובי. למה צריך לומר בלשון זכור, הדיברה הרביעית, זכור את יום השבת לקדשו? מה המילה הזאת זכור את יום השבת לקדשו? אז חשבנו לבאר על פי מה שכתוב ברבותינו הקדושים, יסוד גדול. אם נסתכל על כל המהות, על כל החבילה של שבת קודש, ונאסוף את כל החבילה של שבת קודש, נראה דבר של פלא גדול. מה קורה בליל שבת? אדם מתכונן לשבת קודש. איך מתכונן? הגמרא מספרת על רב ספרה ורבה, היו בידיים שלהם מנקים את הדג, בידיים שלהם מנקים את הראש של הבהמה, שוטפים את הבית בידיים שלהם, מכינים את השבת בידיים שלהם. אדם צריך להכין את נרות שבת לאשתו, צריכים להכין את השבת, יש כאלה מקפידים מיום שלישי ומיום רביעי או חמישי כבר לערוך את שולחן שבת. שבת קודש מתכוננים, עושים הכנות לשבת קודש. מה ההכנות האלה? כמו שקלה וכמו שחתן צריכים לעשות הכנות לפני החתונה, הקלה הולכת למקווה, החתן מכין את הבגדים, החתן מכין את הבית, הקלה מכינה את עצמה, כך גם שבת זה חתונה. כל שבת יהודי מתחתן עם השבת קודש. כל שבת, ערב שבת, יום חמישי, יום שישי, אדם מתחיל להכין את עצמו לחתונה. האמוראים הגדולים, רב ספרה, רבה, היו מכינים את עצמם לחתונה בידיים שלהם. היו הולכים, לוקחים דג, מנקים את הדג, לוקחים את הבשר, מנקים את הבשר, מסדרים את הבית כמו חתן שמכין את החתונה שלו בידיים שלו. זה העבודה של כל אדם להתכונן לשבת קודש. אחרי כן מה אדם עושה? הולך לבית כנסת, הולך לבית המדרש. בא לבית המדרש,
גומר את התפילה, שתי מלאכים מלווים את האדם מהבית כנסת לבית. כך כתוב, שתי המלאכים מהבית כנסת הולכים עם האדם לבית. מי אלה שתי המלאכים האלה? שתי העדים של החופה, הרי בחופה צריכים שתי עדים. שתי המלאכים שמלווים את האדם זה שתי המלאכים של החופה שמלווים את האדם, עדים לעשות כתובה. מתי שאדם מתחתן עם אישה צריך שתי עדים. שתי המלאכים שמלווים את האדם זה שתי העדים שמלווים את האדם מבית הכנסת לביתו לחתונה. מגיע לביתו, מה אומר שלום? או קודם כל איך שנכנס לבית צריך להגיד לאשתו שבת שלום בכבוד, זה הקלה. מה זה הקלה? שבת קודש. שבת קודש, אדם בשמחה מקבל את השבת קודש, נכנס לבית, שלום עליכם, מלאכי השלום, שר ושמח לקדוש ברוך הוא. ומה אדם צריך לעשות לפני שעושה את החופה, לפני שמתקדש עם הקלה, עם השבת קודש? כתוב בחידה, רבנו החידה אומר כך, אומר רבנו החידה, לפני שאדם עושה קידוש צריך לערער בתשובה. כל אדם שעושה קידוש לפני עשיית הקידוש צריך לעשות תשובה בליבו, צריך לעשות תשובה. למה צריך לעשות תשובה בליבו? תכף נבהר ונסביר מה העניין של התשובה בליל שבת שיהודי צריך לעשות בביתו. אז אדם עשה את הקידוש, מה זה קידוש? קידוש זה כמו קידוש שמחתנים חתן וכלה, איך עושים את החופה? על ידי יין שעושים כוס ישועות עשה ומברכים את הברכות. זה החופה שעושים על היין בליל שבת, החתונה שעושים עם הכוס קידוש, זה החופה שעושים, הקידוש שעושים בחתונה, זה הקידוש שעושים בשבת בבית. כמה ברכות יש ב-18 של שבת? אין 18, 18 זה רק ביום חול. יש 7 ברכות, 3 ראשונות, 3 אחרונות, ובאמצע ברכה אחת, ברוך אתה השם מקדש השבת. מה זה מקדש השבת? קידושין. מה זה 7 ברכות שיש לנו בתפילה של 18 בשבת? זה 7 ברכות שחתן וכלה עושים. 7 ברכות שחתן וכלה עושים. למה צריך גם לערער בתשובה בשבת קודש לפני הקידוש? משום שהגמרא אומרת, אפילו אדם שרשע שאומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, אומרת הגמרא מסכת קידושין, מקודשת. למה מקודשת? שמא ערער בתשובה. ברגע שאדם מערער בתשובה, הוא נהיה כבריאה חדשה. מה זה שבת קודש? אנחנו עומדים כבריאה חדשה, עושים חתונה ממש. חתונה של היהודי עם הבת זוג שלו, השבת קודש. השבת היא הקלה, היהודי הוא החתן. השתי מלאכים, זה המלאכים שבאים מבית כנסת, הם שתי העדים של החופה. הברכה על היין זה הברכה של הקידושין. השבע ברכות של 18, אלו השבע ברכות שצריך יהודי לעשות, וזה חתונה ממש שיהודי מתחתן עם הקלה. מי זה הקלה? הקלה זה שבת קודש. זה חתונה שמתחתנים בשבת קודש, שמי השידוך? של הקדוש ברוך הוא. זה הבן זוג שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, שזה השבת קודש. היהודי זה הגבר והקלה זה השבת, וזה הזיווג של שבת קודש, שמזווגים את עם ישראל עם השבת קודש. וזה מה שאמר הקדוש ברוך הוא לשבת, שהוא נותן לזיווג את מי? את עם ישראל. ובחתונה, מה קורה בחתונה? כתוב בגמרא, אדם שמתחתן מוחלים לו על כל עוונותיו. מה כתוב על שבת קודש? שומר שבת מחללו, אל תקרא מחללו אלא מחולו. אפילו אדם עבר את כל העבירות שבעולם ועבד עבודה זרה כדור אנוש, ושמר שבת, מוכלים לו על כל עוונותיו. למה מוכלים לו על כל עוונותיו? משום ששבת זה חתונה. חתן שמתחתן, מוכלים לו על כל עוונותיו. קדוש ברוך הוא מוכל לאדם בשבת, שהיהודי שומר את השבת, ומתנהג בסרטוט שהשם יצר את השבת. לשמור שבת, לא לדבר דברי חול בשבת, להתנהג כמו שצריך בשבת, לדבוש בגדים כמו שצריך בשבת, ללכת בדרך השם כמו שצריך להיות בשבת, ואז אדם עוטף את עצמו והוא נהיה כמו חתן. לכן על פי הקבלה, בשבת קודש לובשים לבן. למה לובשים לבן? משום שאדם כמו חתן. הסבות שלנו הקדושים היו מקפידים הקפדה גדולה שבשבת קודש ילבשו רק לבן. מסופר על רבנו ארי הקדוש, שרבנו ארי הקדוש פעם התלמיד שלו רבי חיים ויטל בא ואמר לו על אחד התלמידים שהוא רואה אותו שהוא נפטר, על אחד הצדיקים שהיה בצפת באותו דור, שהוא רואה שהוא נפטר לפני כמה שנים, והוא רואה שבשמיים הוא לובש בגד שחור, והוא מצר, למה הוא לובש בגד שחור? רבנו ארי הקדוש אמר לו, תדע שביום חול, בשבת הוא היה לובש בגדים לבנים, אבל מדי פעם היה לובש גם שחור. אז את השחור של הבש הוא לובש את זה עדיין בשמיים. כלה מה לובשת בחתונה? לבן. כי הקדוש ברוך הוא ממרק את האבונות, הקדוש ברוך הוא מנקה את האבונות. אם יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. גם אם האבונות של האדם אדומים ושחורים ורעים ולא טובים,
על ידי שמירת השבת, כשלג ילבינו, הכל נהיה לבן, הכל מתלבן, כל האבונות מתלבנות, הקדוש ברוך הוא מלבין את אבונותיו של אדם, הקדוש ברוך הוא מנקה את אבונותיו של אדם, הקדוש ברוך הוא מזכך את אבונותיו של אדם. אם כך, מה זה שבת קודש? שבת קודש יהודי מתנהג כשורה בשבת קודש, זה חתונה שאדם מתחתן עם השבת קודש, וחתן מוכנים לו על כל אבונותיו, ומתי ששתי המלאכי השרת רואים שאדם שמר את הבית שלו כמו שצריך, ונכנס לבית כמו שצריך, ואומר שלום עליכם כמו שצריך, בואכם לשלום, ברכוני לשלום, בשבטכם לשלום, ואדם מתנהג כמו שצריך, כתוב בגמרא, שתי מלאכי השרת האלה שמים את ידיהם על ראשו של האדם, ואומרים, ושר אבונך וחטאתך תכופר. מה אומרים שתי המלאכים? האבון שלך יסור, והחטאת שלך, העבירה שעשית, תכופר, הקדוש ברוך הוא יכפר לך על האבון שלך, הקדוש ברוך הוא יכפר לך על הדבר הלא טוב שעשית, כך אומרים המלאכים. חשבנו להקשות ולומר, למה המלאכים שמים את הידיים על הראש? לא מצאנו בעוד הרבה מקומות שמלאכים ישימו ידיים על הראש של האדם ויגידו כאלה דברים, אלא חשבנו לבאר ולומר, איפה המשכן של הנשמה? איפה הנשמה נמצאת? אדם אומר, הנשמה שלי, איפה הנשמה נמצאת? הנשמה נמצאת במוח, במוח שם המשכן, במוח שם המשכן של הנשמה, הנשמה נמצאת במוח. ומה שתי המלאכים האלה עושים? שתי המלאכים האלה מביאים מגן עדן, מקדם, ממקום גבוה בשמיים, הם מביאים משם את הנשמה היתרה של שבת קודש. ושתי המלאכים האלה שמים את הידיים על הראש, ומה אומרים עם הידיים על הראש? ושר אבונך וחטאתך תכופר, מנקים את הדעת של האדם, ובונים את המקום של השכינה, את המקום של הנשמה היתרה, שיהיה מקום זך ונקי, שהנשמה היתרה תוכל לשרות בו, במוח של האדם, ונמצאת שם הנשמה במוח של האדם. עכשיו, מתי שיהודי שומר את כל השבת כמו שצריך, ומתנהג כמו שצריך, במוצאי שבת מה אדם אומר, ויתן לך אלוקים מטל השמיים, ומשמני הארץ ורוב דגן ותרוש. מה זה ויתן לך אלוקים? זה הברכה שיצחק אבינו בירך את יעקב אבינו. וזה הברכה שהמלאך של עשיו, מתי שיעקב אבינו רב איתו עד עלות השחר, המלאך של עשיו הודה ליעקב אבינו על הברכה הזאת, ואמר לו שהוא מודה לו על הברכה. אז כך אנחנו, אחרי ששמרנו את השבת בקדושה, והתנהגנו בטהרה, והתנהגנו בדרך השם כמו שצריך, אז אנחנו מחזקים את הברכה הזאת של ויתן לך אלוקים מטל השמיים משמני הארץ, ועושים אותה ברירה ושרירה וקיימת, ומחזקים אותה בכוח גדול על ידי שחוזרים ואומרים ויתן לך אלוקים מטל השמיים משמני הארץ. אם כך יהודי צריך לדעת, כמו שחזל מביאים לנו את המחלוקת של בית הלל ובית שמי, מאן דאמר אחד היה סובר, כל מה שהיה רואה כל השבוע, אם זה יפה היה אומר זה לשבת, ראה משהו יותר יפה, מניח את זה ולוקח את השני לשבת, משהו יותר יפה, לוקח את השלישי לשבת, מאן דאמר שני, כל מה שהיה רואה יפה היה לוקח לשבת, הכל לכבוד שבת מלכיתא, הכל לכבוד השבת קודש, אין לנו דבר יקר וגדול מהשבת קודש, זה הקלה רוחנית של כל יהודי ויהודי, כל אדם אוהב את אשתו, שומר על אשתו, דואג לאשתו, מצטער על אשתו אם היא בצער, כואב לו בלב עם אשתו בצער, אבל מה זה האישה הרוחנית של כל אחד ואחד? זאת היא השבת קודש, זאת היא השבת קודש, היא הזיווג הרוחני של כל יהודי ויהודי, לכן כל שבת אדם בשמחה, רק מגיע מוצאי שבת כולם נופלים לעצבות, למה? כמו אדם שאשתו עזבה אותו, האישה של האדם עזבה אותו, האדם מצטער צער גדול, אותו דבר, האישה הזיווג הרוחני כל מוצאי שבת הולך, ולכן אדם נופל לעצבות, לכן עושים בורא מאורי האש, עצה בסמים, להריח, לשמח את הנשמה, כל הדברים שעושים, כי הזיווג הרוחני של שבת קודש יורד, ולכן הצער של האדם גדול ביותר. לכן יהודי צריך לדעת ששבת זה דבר מיוחד, התפיסה שלנו כלפי שבת לא צריכה להיות תפיסה איך שהייתה עד היום, התפיסה שלנו לגבי שבת היא תפיסה אחרת, זכור את יום השבת לקדשו, הדיברה הרביעית שהקדוש ברוך הוא נותן לנו בתורה הקדושה, זה זכור את יום השבת לקדשו, תזכור את הזיווג שעשיתי, תזכור שאני השטחן, תזכור שאני עשיתי את הזיווג הזה בין השבת לבין עם ישראל, תשמור לקדש את זה, תשמור לשמור את זה, תשמור להתנהג את זה בהגינות, כמו שצריך להתנהג בזה בהגינות. ולכן בשבת קודש אדם צריך לפני שעושה את הקידוש להרר בתשובה, כי זה הזמן שאדם עושה תשובה, וברגע שאדם עשה תשובה ועומד ואומר ויחולו השמיים והארץ, מה זה ויחולו השמיים והארץ? ויחולו והשמיים והארץ זה עדות על הקדוש ברוך הוא שברא את העולם.
אם כך נמשיך ונבהר, עכשיו עולה בדעתנו להרחיב את זה. דיברנו בחודשים האחרונים, כתבנו בחודשים האחרונים על כל העניין של שבת קודש. הבאנו את השאלה של החתם סופר. רבנו החתם סופר שואל קושיה חזקה ביותר. שואל רבנו החתם סופר, מה זה ויחולו השמיים בשבת, מתי שעושים את הקידוש או בבית כנסת בסוף התפילה אומרים ויחולו השמיים והארץ. מה זה ויחולו השמיים והארץ? אמרו רבותינו, אתה זטור עומדים ואומרים כל הפוסקי הלכה, שמתי שאומרים ויחולו השמיים והארץ צריכים להיות במניין או שלוש או עשרה, שתי אנשים, שלוש או עשרה, ובעמידה אומרים ויחולו השמיים והארץ. ולמה אומרים את זה בעמידה? כי אנחנו נותנים עדות שהקדוש ברוך הוא בנה את השמיים ואת הארץ. זה עדות. וכמו שאדם נותן עדות בפני בדין של מעלה, או אדם נותן עדות הוא צריך לעמוד, ואי אפשר לתת עדות ביחיד, אלא עדות לפני הקדוש ברוך הוא צריך להיות במניין, או בשתיים או בשלוש, כמו שהמפרשים מדברים על זה. אז כל העניין של ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם זה עדות, ועדות צריכים לומר בשתיים או בשלוש ובעמידה. שואל רבנו החתם סופר, איך אנחנו יכולים להעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם? הרי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מיום ראשון עד יום שישי. מתי האדם נברא? ביום שישי. איך אדם יכול להעיד על דבר שהוא עוד לא נברא? אני יכול להעיד מה שראיתי, אני לא יכול להעיד דבר שלא ראיתי. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ביום ראשון, שמיים, ארץ, כל יום הקדוש ברוך הוא ברא דברים. ביום שישי הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון. אז אדם הראשון יכול להעיד על מה שהוא ראה שנברא, הוא לא יכול להעיד על דברים שהוא לא ראה. הוא לא יכול להעיד על השמיים, הוא לא ראה שהשם ברא את השמיים. הוא לא יכול להעיד על הארץ, הוא לא ראה שהקדוש ברוך הוא ברא את הארץ. הוא לא יכול להעיד על הכוכבים, על העצים, על כל הדברים, הוא לא ראה שהשם ברא את זה. אז איך אפשר לתת עדות על דבר שלא ראינו? אדם לא יכול לתת עדות על דבר שלא ראינו. אז איך נותנים עדות על דבר שלא ראינו? אז אפשר, יש בזה הרבה תירוצים. זה שאלה של החתם סופר, שהחתם סופר שואל על בהגדה של פסח של החתם סופר, שאלה של החתם סופר. יש על השאלה הזאת הרבה תשובות. אז אולי על פי היסודות שדיברנו היום, אפשר לבאר ולומר. מה זה האדם? כתוב, החור וקדם צרתני. מה פירוש החור וקדם צרתני? אומר המדרש כך. אם זוכה האדם והולך בדרך השם, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, אתה קדמת לכל הבריאה שלי. אדם שהולך בדרך השם, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה היית בחיר הבריאה, אתה נבראת הראשון. ואם אדם לא הולך בדרך השם, הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, יתוש קדמך בבריאת העולם. יתוש נולד לפניך, יתוש נולד בשלישי, אתה נולדת בשישי, יתוש נברא לפניך. אז אם זוכה האדם, הוא נברא ראשון. ואם לא זוכה האדם, אומרים לו, יתוש קדמך. אז שואלים כל המפרשים, מה הפירוש של הדברים? הרי אדם נברא בשישי, אז איך אם הוא זוכה והולך בדרך השם, אומרים לו אתה קדמת לכל מעשה בראשית, הוא נברא בשישי, הוא לא נברא בשביעי, הוא לא נברא בראשון או בשני, אז איך אומרים אתה נבראת לפני כל בריאת בראשית, אתה נבראת הראשון? אלא אומרים המפרשים כך, מתי הקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם? אומרים המפרשים בשבת לפני בריאת העולם, בשעת המנחה, עלה בדעתו של הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם. בתפילת מנחה בשבת קודש לפני בריאת העולם, לפני יום ראשון שהתחיל הקדוש ברוך הוא בקפה באלול לברוא את העולם, את שמיים, ארץ וכו'. לפני זה, קדוש ברוך הוא ביום שבת, בשעת המנחה, עלה בדעתו לברוא את האדם. ואחרי שעלה בדעתו לברוא את האדם, הקדוש ברוך הוא ברא עולם שיהיה מקום לאדם לחיות בו. אז ברא את השמיים, את הארץ, את הכוכבים, את העצים, את כל מה שיש בעולם, עד סוף הבריאה, ואז ברא את האדם הראשון ביום השישי. אז אם זוכה האדם ואדם הולך בדרך השם, אז הוא הבחיר הבריאה. למה? כי אלוקים בדעתו עלה לו לברוא את העולם בשעת המנחה, ביום שבת לפני שברא את כל הבריאה. אז אם האדם הולך בדרך השם, הוא קדם לבריאת העולם. ואם אדם לא הולך בדרך השם, אז יתוש קדמו, כי יתוש נברא לפני האדם הראשון. אם כך, אם אדם הולך בדרך השם, אז הכוח הרוחני הנפשי שיש לו, יש לו כוח להעיד על בריאת העולם. לכן מה אדם צריך לעשות בכניסת שבת? מתי שהוא עושה קידוש, לערער בתשובה. מתי שאדם מערער בתשובה, הוא מגיע לדרגה הגבוהה והגבוהה ביותר של בריאת העולם בשעת המנחה בשבת, שהקדוש ברוך הוא עלה בדעתו לברוא את העולם. ועל זה יש לנו כוח לתת עדות ולומר ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. על זה יש לנו עדות לתת עדות לקדוש ברוך הוא. ואנחנו נהיים שותפים במעשה בראשית, וכל אדם שאומר ויחולו השמיים והארץ נהיה שותף של מעשה בראשית, וזוכים לכל הדברים הכולם. לכן בשבת קודש, מתי שאדם עושה קידוש ומערר בתשובה ועושה את הנפש שלו משכן ומקום לנשמה יתרה להיכנס בדעתו ועושה זיווג גיליון עם השכינה הקדושה, עם שבת קודש, האדם נהיה שותף למעשה בראשית,
ואדם יהיה ראוי ונאה ויאה שהוא יהיה בן מלך, שזה יום החתונה שלו של שבת קודש. לכן המעלה ושמירה של שבת זה דבר עצום, דבר גדול, הכוח של זה כוח גדול ביותר. ודווקא חשבנו רק את העניין הזה לדבר פה, כי מפה מקור הברכה של שבת קודש. שבת קודש ממנה ישתו כל העדרים, כל העדרים, כל שבע ימות כל ימות ששת ימות השבוע שותים מהמקום של שבת קודש, שזה המקום של הקדושה, של הטהרה, של עבודת השם ושל יראת שמיים. הסבא שלנו הקדוש רבי מאיר אבוחצירא היה אומר שרק להגיד שבת זה סגולה. אדם יש לו איזה בעיה, יש לו משפט, תאמר שבת. יש לך איזה צרק, תאמר שבת. הכוח של לומר שבת הוא מזעזע בשמיים ומעורר את מידת החסד ומידת הרחמים. לחזור ולומר שבת, שבת, היום יום ראשון בשבת. למה מזכירים יום ראשון בשבת? כל בוקר בתפילה, היום יום שני בשבת. יום ראשון מאיפה יונק את כוחו? מיום שבת. יום שני, היום שני בשבת. כל ימות השבוע מאיפה מתברכים? משבת קודש. כל דבר שבת קודש. שבת קודש זה מקור הברכה, משם כל הברכות יונקים וכל הכוח יורד משבת קודש. לכן אדם ששומר שבת מוכנים לו על כל עוונותיו. וברוך השם המקום הקדוש הזה בישיבה בתל אביב, מקום של קדושה, מקום של טהרה, מקום של יראת שמיים, מקום של עבודת השם. וברוך השם ביקשנו מרבי ניר ורבי רוני הצדיק שעשו מסירות נפש והשתדלות גדולה להקים עוד בית מדרש. ועכשיו ברוך השם מקימים עוד בית מדרש, ומפה יוצא עוד שפע, עוד קדושה, עוד תורה, עוד חסד, עוד מעשים טובים, עוד בית מדרש, שבית מדרש של תורה, שוב הישראל של עבודת השם, תדעו צדיקים. סבלנו הרבה איסורים, האיסורים האלה היו לזכך אותנו בשביל שנוכל להגיע להבנות והשגות בתורה הקדושה. וכולכם שותפים איתנו בהשגות האלה, וכל התורה הזאת שנלמדת בשוב הישראל, וכבר ברוך השם עשרות אלפים ומאות אלפים יהודים בכל העולם חיים אותה, וקמים בבוקר ונושמים אותה ויושנים בלילה עם התורה הזו, וחיים את זה רגע רגע, ושינו את כל אורח חייהם. גם אנשים שהלכו בדרך השם, אבל שינו את הדרך שלהם על פי התפיסה והנהגה של שוב הישראל, הנשמה נהיית נשמה יתרה ששואבת ולוקחת כוח לכל ימות השבוע. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יקיים בנו הפסוק, הרחיבי מקום אוהלך ויריות משכנותייך יתו אל תחסוכי, אריכי מטרייך ויתדותייך חזקי, כי ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תיראי. הקדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שפע ושמחה. יקיים בנו הפסוק, והריקותי לכם ברחת בלידי עד שיבלו שפתחתכם לומר די, ונזכה לגאולה שלמה בקרוב. מישהו רוצה צדיקים על מה שדיברנו לומר דבר? כן צדיק. אפשר להגיד בדרך מדרש, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדברו. אמן. מאיר, קודם כל תסלח לנו שלא היינו בברית של הבן שלכם. התפללנו הרבה על הבן, שתיפקדו בבן זכר ויש לנו שמחה. אז אנחנו אומרים לכם פה בקבל עם ועדה, מזל טוב, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם בעזרת השם לשמחה, לברכה. רבי מאיר, תלמיד חכם, ירא השם, יקר ואהוב וחביב, בעל מעלות ובעל מידות רמות, ענווה ופשטות, זה הגדולה שלך. רבי מאיר, נכבה אל הכלים, ענווה ופשטות. הכל בזכותך, כבוד הרב, תודה רבה. כן, צדיק. הקדוש ברוך הוא, מחשבה טובה, מצרפה למעשה. אז במשך לדבר, כבוד הרב, שהמחשבה ללמוד את המחשב, מצרפה אותה למעשה כאילו נברא. זה אומר הנועם מלימלך, היום היה אצלם אחד הנכדים של הנינים של הנועם מלימלך. הנועם מלימלך אומר, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מה הפירוש? יש אדם אחד שחושב רק לעשות מצוות, אבל הוא לא עושה. ויש יהודי אחד שעושה מצוות אבל לא חושב. הקדוש ברוך הוא לוקח את המחשבה ואת המעשה ומצרף אותם, ואז נהיה ייחוד, והשם נותן להם שפע, כי נהיה ייחוד מחשבה ומעשה. אז גם בדם ראשון שעובדים מזרח. טוב מאוד צדיק. מישהו צדיקים עוד רוצה להוסיף, לומר? תדעו צדיקים שהיום פה למדנו יסודות גדולים על שבת קודש, מה המעלה והגדולה של שבת קודש. הביאו אלה, אתם רוצים צדיק לומר דבר? ובמיכל צדיק, רבי דוד. אולי הרב, תחתור רק אומרים הרב, להשלים מה שכבוד הרב אמר, אומרים על שבת קודש כי היא מקור הברכה. הברכה שאומרים, ייתן לך אלוקים, ייתן לשמיים וארץ, במוצאי שבת, המקור של הברכה בעצם לכתחילה היה משבת קודש. מתוך כמתנה, כמו שכבוד הרב אמר, כמתנה למשנה. רבי דני בן משה צדיק, אתה יקר לנו מניו יורק, שנים, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. הלכת עם הישיבה בתור, בקושי, בצער, והברכה עליך תחול, זו הגדולה של האדם. שאהבה שלו היא אהבה אמיתית, בטוב, ברע, בצער, בכל הדברים. תמיד היית ותמיד אתה אותו בן אדם, מסור, אהוב, חביב. זו הגדולה של אדם. זו הגדולה של אדם. באנו לעולם לתקן. הרף חכה בסני מאבוני. מה זה החיים? זה כמו מחפשים.
כולנו, כל אחד בעולם הזה בא בגלגול. באנו בגלגולים, כל התיקונים של הדור הזה זה גלגולים. אנחנו יודעים מהתיקון שלנו בגלגול שעבר? לא יודעים. זה התיקון שלנו, אתם הייתם חלק מהאנשים שהייתם בכוח של התיקון. ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יטיב על הטובים, יטיב איתכם עם כל האנשים האהובים והחביבים. מי רוצה צדיקים עוד לומר? כן צדיק. כבוד הרב, אני דיבר על השבת כבודו, אז אני לא זוכר איפה קראתי בזמנו שלמעשה השבת היא הבת של השכינה. יפה. כי למעשה קודשא בריך הוא ואורייתא וישראל אחד הוא. הקדוש ברוך הוא והתורה ועם ישראל זה אחד. השכינה זה הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש, זה הכל חבילה אחת. אבל החבילה הזאת זה אור גדול הקדוש ברוך הוא. לפרק את האור הזה במובנים שלנו, אז זה השפעה של שבת, השפעה של תורה, השפעה של קדושה, השפעה של חסד. האור הזה יש לו הרבה דלתות, וכל אחד באיזה דלת הוא נכנס. אנחנו צריכים להיות בכל הדלתות, אבל כל אחד יש לו דחיפה בלב לאיזה דלת להיות יותר קשור. יש אדם שכולנו שומרי שבת, יש אדם שהשבת בשבילו זה ירק וזה משהו מפחיד. יש אדם שהתפילין בשבילו זה משהו מפחיד. כולם מניחים תפילין. אבל יש אדם שתפילין בשבילו זה דבר מפחיד. יש אדם שמידת היסוד אצלו זה דבר מפחיד. יש אדם חסד. יש לכולם דלתות, אבל יש אדם שרגיל חזק מאוד קשור לאיזה דלת מסוימת. אז האור של הקדוש ברוך הוא זה אור אחד. להבנה מתפרק פה שבת, פה חסד, פה כך, פה כך. זה דלתות להיכנס לאור הזה של הקדוש ברוך הוא. כבוד הרב. כבוד הרב אמר לעניין של הזכירה של השבת, ברגע שאדם כל יום ויום הוא זוכר את השבת, הוא בעצם ככה הוא בעצם מעצים את יום השבת. ואפשר לדקדק את זה בפסוק, זכור את יום, את בא לרבות, את יום, כל יום של יום השבת, אבל לקדשו ששת ימים. זה המשך של הפסוק, ששת ימים האדם צריך לקדש את יום השבת. על ידי זה שכל יום הוא זוכר שהיום יום שבת, היום יום שבת, אז הוא ככה מקדש לעצמו את יום השביעי. היום ראשון בשבת, שני בשבת, מקדשים את השבת רגע רגע. בן איש חי אומר לעמוד הרב, לעשות קידה, שוברים את זה בבוקר בתפילה, לעשות לעמוד לכבוד שבת. להתרומם לכבוד שבת קודש. כן צדיק. יש גם שאלה שהרבה זמן כאילו חשבנו על זה אמור לשאול את כבוד הרב. אנחנו רואים כשאומרים גם בשיר של יום, היום יום אחד בשבת קודש, שלא מזכירים יום ראשון. וגם כשאומרים בערב, בוקר יום אחד. כל שאר הימים זה שני, שלישי, רביעי. למה דווקא חילוק אחד ולא ראשון? למה אומרים אחד ולא ראשון? מי רוצה לענות? כן צדיק. בערב ובוקר צריכים לדעת יסוד ביהדות, הכל טוב, אין רע בעולם. אז ערב ובוקר זה אחד, אין בזה, זה אותו דבר. וגם תמיד ראשון, ראשון זה אחד, זה תמיד ההתחלה זה אחד, קשה אחר כך שני, שלישי, קודם אחד, מתמודדים עם האחד. בעזרת השם צדיקים, בעזרת השם אנחנו רוצים צדיקים. ביקשנו ברבי ניר הצדיק שיפתחו בית מדרש בתל אביב, עוד בית מדרש,